שלום לכם וערב טוב, אתם בערב טוב כנסת מהדורת החדשות שלנו. אנחנו פותחים עם שריפת הענק בפאתי ירושלים. אלפי תושבים פונו מבתיהם, 13 מטוסי כיבוי הוזרקו לכבות את השריפה המשתוללת הזו. ישיבת הקבינט הופסקה לצורך התייעצות בנוגע לשריפה. כעת אנחנו יודעים שכמה יישובים כבר פונו. בואו נראה את הדיווח של תפסר ניסים טוויטו ומפקד מחוז ירושלים בכבאות, הנה. אנחנו נמצאים מספר שעות מתמודדים עם אחת השריפות אולי הגדולה ביותר בשנים האחרונות בערי ירושלים. בשלב זה פועלים כ-60 עד 70 צוותי לחימה בסיוע של 12 מטוסים, מטוסי כיבוי ומסוקים. אנחנו, השריפה החלה בבית מאיר, בשלב זה אנחנו הצלחנו לייצב את המצב ולבלום את האש שאימה ממש על פעתי היישוב. בשעה האחרונה אנחנו מתמודדים עם להבות שמאיימות על יישוב ועל רמת רזיאל, כיסלון ובית חולים איתנים. לשמחתי הצלחנו ממש בדקות האחרונות להשלים את הפינוי מהיישובים הללו ולמנוע פגיעה בנפש. בשלב זה עדיין מתמודדים עם האש. אנחנו עכשיו אומרים שלום ללירן תמרי, כתב ירושלים במיינט. שלום לירן. ערב טוב. כתב משטרה במיינט. לירן, מה קורה עכשיו בשטח? אתה יכול לומר לנו? טוב, אז נתחיל מהסוף. כרגע ממש בדקות האלה מתקיימת הערכת מצב עם מפכ"ל המשטרה, מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון תורג'מן, יחד עם כל הגורמים הרלוונטיים, משרד הבריאות, המשרד לאיכות הסביבה והשר לביטחון פנים. כרגע מקיימים כאן הערכת מצב ביישוב סמוך לקראת רדת החשיכה, ובאמת לבחון כיצד כל הכוחות יפעלו במהלך הלילה, שנקודה די משמעותית שטייסת כיבוי אלעד עם רדת החשיכה מפסיקה לפעול, כי פשוט המטוסים לא יכולים לעבוד בחושך. זו כבר נקודה אחרת ששווה לבחון אותה, כיצד בשנת 2022 כמעט מטוסי כיבוי לא יכולים לעבוד בחושך. אין מה לדבר על השתלטות, נכון? אנחנו רחוקים משם מאוד. כרגע אין דיבורים, נהפוך, יש דיבורים על התחזקות של האש במוקדים מסוימים, למרות כל המאמצים שבאמת כאן צוותי הכיבוי פועלים שעות ארוכות, וזו כרגע תמונת המצב. אנחנו גם מדווחים על 3 נעדרים. אני רוצה לסייג את הדיווח הזה, אבל כרגע במשטרה בודקים עם 3 נעדרים מפינוי בית החולים איתנים. איפה הם? יש גורמים שאומרים שייתכן שמדובר בטעות בספירה, אבל זה כרגע נקודה שהמשטרה מקדישה לתשומת לב יתרה. כן, אנחנו יודעים שבבית חולים איתנים גם יש מאושפזים שהם בהוראת בית המשפט, אנשים מסוכנים מאוד לציבור. לא כרגע, לא ידוע מה הזהות שלהם, אבל זה שווה לשים את זה בסוגריים, וזו נקודה מעניינת. כן, בוא נאמר גם בית חולים איתנים הוא בית חולים לתשושי נפש, בין היתר, וכמובן שזה מקשה מאוד על מה שנקרא ארגון של כולם והעברתם למקום אחר באופן נכון, מסודר. נכון, היה גם דיבור על פינוי מושג באמצעות חיל האוויר, אבל לא הגענו לתרחיש הזה. חיל האוויר נערך לאופציה הזאת, אבל לבסוף הצליחו לפנות את בית החולים באמצעות אוטובוסים, והייתה כאן דרמה. אני לא זוכר מתי, אם זה באמת היה מתממש, עם בית חולים שפונה באמצעות מסוקים של חיל האוויר. אבל כמו שגורמים בכבאות כבר אמרו, מדובר בשריפה המשמעותית ביותר בשנים האחרונות במרחב הזה. הכוונה המשמעותית היא כמעט, כי ההתרחבות שלה, השטח שלה, הקושי לכבות אותה, מה הופך אותה לכל כך קשה? יש כאן גם קושי טופוגרפי באמת לפוגדי האש השונים, וגם התחילה באופן מאוד מאוד חזק. זה לא התחילה איזושהי שריפה מאוססת או חלשה, אז התחילה שריפה מאוד מאוד חזקה שהתפשטה במהירות למוקדים רבים. ברמת רזיאל אנחנו דווחנו על מספר בתים שנשרפו, כרגע לא ידוע בדיוק מה קורה שם, מה היקף הנזק. גם כוחות של פיקוד העורף הוזקו לכאן, ולילה ארוך ולא פשוט כאן עוד לצוותי ההצלה. כן, בהחלט. אתה יודע, תמיד עולה השאלה, וחלק מחברי הכנסת כבר קפצו על העניין הזה, האם מדובר בדלקה או שמדובר בשריפה שהתחילה בשוגג. יש איזושהי אינדיקציה? כי אמרת שהשריפה התחילה חזק מאוד, בשונה משריפות שמתחילות בנקודה מסוימת. זה יכול להעיד על משהו? טוב, אז כמו כל שריפה, השריפה לא פורצת פתאום. לא, זה אנחנו לא במזג אוויר חורפי שייתכן שזה ברק, פגע
באיזושהי נקודה והציץ את זה. זה מעשה ידי אדם. השאלה אם מדובר באמת ברשלנות של מטיילים, שאנחנו יודעים שיש כאן המון מטיילים בחודשי הקיץ, או שבאמת מדובר בהצתה. אנחנו ראינו שהמשטרה, בשריפות אחרות במרחב ירושלים, עצרה לפני... עכשיו מזרח ירושלים, וחשד שהוא הציץ שריפה בגבעת שאול. אז גם העניין הזה נבחן, אבל אני חושב שכרגע... מוקדם לקבוע, וכרגע מרכזים מאמצים באמת להביא את האירוע הזה לסיומו. ככה יש כאן רעש של מסוקים, מפכ"ל המשטרה כאן נחת באמצעות מסוק. כן. לירן תמרי, כתב משטרה במיינט ירושלים, לקראת, כפי שאתה אומר, לילה. קשה מאוד לכוחות הכיבוי שם, והחשש לגבי חלק מהאנשים שנמצאים באזור עדיין קיים. לירן תמרי, תודה רבה לך על ההתכונן. תודה רבה. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר, נושא הקורונה. מספר החולים הקשים עלה היום ל-524. מנכ"ל משרד הבריאות, פרופ' נחמן נש, הביע אופטימיות, זה היה בבוקר, לגבי השפעתו של מבצע חיסוני המנה השלישית על התחלואה בקורונה כבר השבוע, כבר בשבוע הקרוב. מנגד, הוא יכין את מנהלי בתי החולים לעלייה משמעותית בקרב החולים הקשים. אנחנו אומרים עכשיו שלום לדוקטור אהוד אוכמן, הוא מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון, שלום לך. שלום, ערב טוב. טוב, ראשית, דוקטור אוכמן, תמונת מצב במה שקורה אצלכם? כרגע יש לנו כ-17 חולים. אני ראיתי שממתינים במיון עוד שלושה, ככה שאני מעריך שבמהלך הערב אנחנו כבר נהיה עם 20 חולים בבית החולים. דוקטור אוכמן, בגלים הקודמים הייתה לכם מחלקת קורונה אחת, נאלצתם לפתוח עוד מחלקות קורונה. מהו היחס של ההתמודדות בגל הזה לעומת הגלים הקודמים? בגל השלישי היינו עם ארבע מחלקות קורונה, היינו עם בשיא הגל עם 86 מטופלים, ככה שאנחנו בהחלט יכולים עדיין לגדול, אם כי בגל הקודם היו שני דברים שעדיין לא היו בגל הזה. אחד, עומסים בפנימיות, יש לנו... עומסים משמעותיים בפנימיות, לא היה לנו את זה בגל השלישי. והדבר הנוסף, אנחנו נאלצנו בגל השלישי להוריד חלק מהפעילות האלקטיבית. אנחנו עדיין לא הורדנו את זה, עדיין אנחנו במספרים האלה מצליחים לעשות גם וגם. כן, דוקטור אומן, אומנם זה הוחש על ידי כל המנכ"לים של בתי החולים הגדולים בסוף השבוע, אנחנו יכולים גם לקבל ממך איזושהי החשה כזאת על דרישה מטעמו של ראש הממשלה בנט לשמור על הנתונים ככל שיגיע בית החולים לאי ספיקה ולא להתקן את הציבור כדי לקבל את אותם תקנים שבפתיחה הממשלה? היה דבר כזה? אני לא מכיר שום דרישה כזו. אני יכול לבוא ולומר שכן הייתה פגישה של מנהלי בתי החולים עם ראש הממשלה בשבוע שעבר. בישיבה הזאת הוא ביקש לדעת מה המצב בבית החולים ומה אנחנו חושבים שצריך לעשות, ומעבר לזה שום דבר נוסף. אני לא מכיר שום דרישה כזאת. אני חייב לבוא ולהגיד שהשיחה הייתה שיחה מאוד עניינית, והוא היה מאוד קשוב, שאל שאלות ענייניות. הנושא הזה בשיחה הזו, וזאת הייתה השיחה היחידה שלי עם ראש הממשלה, לא עלה בכלל. אוקיי. דוקטור אומן, כפי שעבר מה שנקרא בוגר הגלים הקודמים כמנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון, אתה מרוצה מההתנהלות של הממשלה עד כה בניסיונות, אם בכלל, למתן את התחלואה? תראה, אני חושב שהממשלה קבעה מדיניות של לנסות ולחיות כמה שיותר עם הקורונה, תוך כדי שליטה על מצב החולים. היא לקחה החלטה, אני חושב, נכונה ומאוד אמיצה לעשות חיסון שלישי. אנחנו מאוד מאוד מקווים, ויש לזה סימנים מוקדמים, אבל אולי סימנים חיוביים, שהדבר הזה יצליח למתן בשלב כזה או אחר את התחלואה. ככה שסך הכל אני חושב שהצעדים שהממשלה נוקטת הם צעדים הגיוניים. צעדים הגיוניים.
לגבי, יש לכם חשש שאתם מתכוננים לקראת פתיחת שנת הלימודים ב-1 בספטמבר, לשבועיים או שלושה שיבואו לאחר מכן, כאשר ישבו כל עמך ישראל סביב שולחני החג, והילדים שאולי נדבקו בבית הספר, זה כמובן התרחיש, תרחיש האימים, ידביקו גם את המבוגרים, את הסבים והסבתות, יש איזושהי ערכות מיוחדת עבורכם לקראת תקופת החגים? אנחנו נערכים להמשך עליית הגל והחולים. אני מאוד מקווה שהדבר הזה בעצם לא יקרה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו מאוד תולים תקווה בנושא הזה של החיסון השלישי, וחיסון של אותם אנשים שעדיין לא התחסנו בכלל. ואנחנו בעצם במרוץ, מצד אחד הנגיף הולך ועולה ומדביק יותר ויותר אנשים, ומצד שני בימים הקרובים אנחנו אמורים להתחיל ולראות את השפעתו של החיסון. אבל אנחנו מתכוננים להמשך העלייה, ואני מקווה שהדבר הזה לא יקרה. אגב, הצוותים הרפואיים אצלכם כבר ניגשו להתחסן? כי הבנתי שזה אפשרי. אנחנו בבית החולים ממחר אנחנו מתחילים לחסן בתוך בית החולים, מכיוון שישנם צוותים רפואיים מעל גיל 30 שיכולים לקבל, להיות בקשיים בחיסון בקופת חולים, כי הם בעצם צריכים להזדהות גם כאנשי רפואה, ולכן אנחנו נתחיל לחסן מחר בבית החולים. אבל אני יודע שיש מספר לא מבוטל של אנשי צוות מעל גיל 60, מה שהיה מותר עד לפני כמה ימים, שכבר התחסנו. אני הולך להתחסן מחר בבית החולים, יחד עם כל הצוות הרפואי. יפה. דוקטור אוד הוכמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון, שיהיה לכם הרבה בהצלחה, ושמרגע זה ועל, אני אראה רק את הירידה המיוחלת. תודה רבה לך. תודה לכם. ערב טוב. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הדברים האלה ועוד, ונמצאת איתנו כאן באולפן, חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, שלום לך. ערב טוב. טוב, ברשותך אני אפתח איתך במשהו שדיברנו עליו מקודם, לגבי בית החולים איתנים שפונה. את יכולה לספר לנו קצת על בית החולים ומי נמצא שם? כן, אז האמת היא שרצה הגורל ודווקא היום ביקרנו שם, ממש שעה, שעתיים כנראה. לפני שפרצה השריפה הנוראית הזו. עשינו שם סיור, נכנסנו למחלקות, פגשנו מתמודדי נפש. האמת היא שמחד הצוות מדהים והירוק מסביב שובה לב. מצד שני, ההזנחה והצפיפות קורעת לב. זה לא היה פשוט, ביקור לא פשוט. תחום שהוזנח המון שנים במדינת ישראל, הגיע הזמן בהחלט להעלות אותו למרכז הבמה ולקטלו כתקציבים הראויים ותוכניות ראויות. ואיך שיצאנו מבית החולים, ראינו מזווית עינינו את השריפה, חשבנו שעומדים להשתלט אליה, כי לא הייתה נראית כזאת נוראית. וכשהגענו פה לכנסת, מחלון הלשכה שלי, ראינו את העוצמות וזה היה מבהיל ביותר. ליבי עם, עם אנשי הצוות, עם המתמודדים, שהבנתי שעסוקים ברגע זה בפינוי שלהם, מקווה שזה לא תהיה טראומה גדולה מדי. וואו, זה ממש מה שנקרא באופן מקרי לחלוטין. יש שם בעיה עם כל האזור הזה, כי מדברים על כך שבאמת יש קושי בעת משבר או בעת מצוקה להיחלץ משם, אם זה בית מאיר וגם בית החולים איתנים. יש שם טענות מצד התושבים על כך שהם די כלואים באזור הפסטורלי והיפה הזה. תראה, אני ראיתי באמת בדרך לשם רק פסטורלי, בדיוק כמו שאתה אומר, ירוק ומקום יפהפה. אני מניחה, שוב, אני לא אשת מקצוע, אני מניחה שזה יכול להוות מלכודת חליל המוות כשיש שריפה. ואני מקווה שיצליחו להשתלט עליה כמה שיותר מהר, עם כמה שפחות נזקים, בוודאי לא נזקים חלילה בנפש. כן, בהחלט. בוא נדבר בכל זאת, נשאר באזורים האלה, לא של השריפה, אלא באזורי הנפש. ראיתי ציוץ שלך אחרי אישור התקציב בממשלה בשבוע שעבר. ציוץ די יוצא דופן יחסית לחברת כנסת מהאופוזיציה. שיבחת את שר הבריאות ניצן הורוביץ שהצליח להביא עוד 2 מיליארד שקלים למערכת הבריאות, ובעיקר שמת את הדגש על עניין בריאות הנפש. איפה את מזהה את ההצלחה במקרה הזה? תראה, שוב, זאת הייתה ברכה על עצם האמירה. כלומר, כן נאמר ש-400 מיליון, כמדומני, מתוך ה-2 מיליארד, ילכו לתחום של בריאות הנפש. אני מקווה מאוד שזה אכן יבוצע בפועל.
אני מסופקת לאור מצב הקורונה ולאור התקציבים, כנראה שמשהו הוגש על השולחן לא בדיוק מה שבסוף התבצע. אני גם חושבת שוב שאני ברחתי, כי זה באמת מבורך, אבל זה מעט. כלומר, בחישוב שלי, ברצונות שלנו, היה מדובר בסכום יותר גדול שאמור היה להתקבל, אבל גם אם ה-400 התקבלו, דיינו בשלב הזה, בשאיפה כמובן שזה ילך ויגדל ככל שתחלופנה השנים, כי יש מחסור מאוד גדול, זה מערכת מורעבת כבר שנים, וכל מקום איפה שלא תשים, זה יכול להועיל. כן, אגב, כשאת אומרת מורעבת, בעצם חוץ מהפסיכולוגים, מה עוד חסר במערך בריאות הנפש? וואו, תראה, תקשיב, קודם כל, גם הקורונה עצמה הכניסה והקפיצה את כמות הפונים לבקשות עזרה, גם בקהילה, כלומר גם באמבולטורי, לפנות לקופת החולים, לבקש תור לפסיכולוג, אתה יכול להמתין שנה. אתה צריך את זה עכשיו, המשבר הוא עכשיו, אתה לא תחכה עוד שנה בשביל לקבל תור לפסיכולוג או, פסיכותרפיסט. דברים הכי בסיסיים שצריכים, אתה יודע, במדינות ה-OECD, מקבלים את הדברים האלה במיידית. זה לא משהו שאתה צריך לחכות, זה לא הגיוני. ולכן גם בקהילה, טיפול בקהילה, במחסור, גם בבתי החולים, הצפיפות היא נוראית, גם בשיקום. איפה שאתה לא מסתכל, יש מחסור מאוד מאוד גדול, כן, גם באנשי המקצוע, בסיעוד. טוב, נקווה שבאמת בלי סוף דברים שצריכים לעשות, צוותי משבר, אני יכולה לפרוט פה באמת אין סוף תוכניות ומקורות של דברים שהם צריכים כסף בשביל להתפתח, ובינתיים עין. כפי שאמרת, זה בעיקר בדיבורים כרגע, נקווה שאכן זה גם יבוא לידי ביטוי במעשים. ברשותך, בואי נתקדם בעניינים הפוליטיים, בין היתר, נדמה שכמעט ואין סוף שבוע, שבו האופוזיציה לא מתכתשת בינה לבין עצמה. האמירה של אריה דרי בעיתון משפחה בסוף השבוע, על כך שבגבעת שמואל, שזה המקום ממנו את מגיעה, בגבעת שמואל הולכים לבית הכנסת בערב או בבוקר, ואחר כך הולכים לקלאב או לבריכה, בעצם רוצה להראות על איזשהו רפיון דתי בקרב הציונות הדתית, אחר כך חזר בו, הסביר, תיאר, מה חשבת על זה? כן, אז כשקראתי את זה בשבת, עוד לא שמעתי את ההתנצלות, ובהחלט דאב ליבי. אני חושבת שההכללה הייתה כל כך מיותרת, הכללה שלא מדברת על רפיון דתי, אלא לקחת את זה לתחום של הרפורמים, ובעיניי באמת אמירה אומללה, ושמחתי מאוד לשמוע במוצאי שבת, שחברי דרי באמת התנצל והצטער, ואמר שהוא לא התכוון לכל ההכללה הזו. אבל חושב, יודעת מה זה, ההצטערות וההתנצלות מגיעה אחרי גל של גינויים, גם מיושב ראש המפלגה שלך, בצלאל סמוטריץ', שמחק אחר כך את הדברים שלו, זאת אומרת, באמת, מה שנקרא, מודה ועוזב ירוחם בעניין הזה, אבל יכול להיות שיצאה מחבר הכנסת דרי איזושהי אמירה אמיתית כלפי הציבור שלך, כלפי הציבור שהוא רואה אותו, כציבור שלוחץ ידיים עם רפורמים ועם אנשים שהם פחות, מה שנקרא, הדוקים דתית, וזאת האמת, וההתנצלות באה אחר כך, כי אתה יודע, פוליטיקה. אז בואו נחלק את זה למה היה, האם היה מאחורי דבריו של דרי פוליטיקה, שזה מקום אחד, לבין האשמה על ציבור מאוד מאוד גדול והכללה. גבעת שמואל כמשל, וגם באופן אמיתי, היא עיר מדהימה, עם אזרחים ותושבים נפלאים. עם מלא חסד, עם עשייה חברתית עשירה, ותורה שהיא לא פחותה מהתורה שיש ברחוב הקבלן בירושלים, או בבני ברק. תורה אמיתית וכנה. אז מה זה, התנסות של ש"ס? ולכן בעיניי בהחלט הייתה הכללה אומללה ומיותרת. ברמה הפוליטית אני מניחה, שוב, כיוון שמדובר במגוון של אוכלוסיות שגורות בגבעת שמואל, אז כן, יש גם כאלה שהצביעו לימינה, יש גם, ולגעתי רובם מאוכזבים, יש כאלה שהצביעו לציונות הדתית, ויש ליכוד, ויש באמת מגוון רחב של אוכלוסיות בתוך גבעת שמואל, כמו באיזה מיקרוקוסמוס של כל מדינת ישראל. אז בהחלט דבריו אומללים, מיותרים, ואני גבשניקית גאה. גבשניקית, יפה, כן. טוב, זה ממש דיבור, מה שנקרא, מגזרי למי שלא מגזרי מכיר. מגזרי לגמרי. מילה אחרונה, היית במאהל של מועצת רגע, יש. רגע, ואגב, כן. אני מזמינה את דרי חברי אליי הביתה בשבת, יחד עם יפה אשתו, עם הילדים. בלי ללכת לקלאב אחר כך. מבטיחה לו גם עם ארוחות, הוא ייהנה, חבל על הזמן. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, תודה רבה לך שהיית. תודה רבה. תודה. טוב, עכשיו אנחנו הבטחנו לכם, אנחנו מרחיקים, אבל נשארים בשכונה שלנו, שעות דרמטיות באפגניסטן אחרי כניסת הטליבן לבירה קבול, הנשיא רני עזב את המדינה, ארגון הטרור הודיע שאנשיו ממתינים להעברה מסודרת של השלטון
ומנהלים שיחות עם הממשלה, שר הפנים האפגני, מסר שתוקם ממשלת מעבר. כן, נשמע כמעט טבעי והגיוני, אבל הכי לא. בקבול חוששים מחזרת האסלאמיסטים לשלטון. אנחנו אומרים עכשיו שלום לפרופסור דני אורבך, הוא היסטוריון צבאי מהחוגים להיסטוריה ולימודי אסיה באוניברסיטה העברית. שלום לך, פרופסור אורבך. שלום, ערב טוב. טוב, אתה יודע, אני לא רוצה ללכת עוד פעם למה שזה נראה כמו שידור חוזר של האמריקנים שנסוגים, 1975. בוא נניח רגע לעניין הזה, אולי נגיע לזה עוד מעט. כלפי אפגניסטן, תספר לנו קצת על המדינה הזאת ומה היא עברה בשנים האחרונות. אפגניסטן היא ארץ אוכלת כובשיה. מקום שלפחות ב-150 השנים האחרונות, פחות או יותר, כל מעצמה שניסתה לכבוש אותה, הסתבכה בה ויצאה עם הזנב בין הרגליים. הבריטים, ולקראת סוף המאה ה-20 הסובייטים, ואחר כך האמריקאים, מקום הררי, מקום מאוד שבטי, מאוד מפולג, שטח קשה, מאוד מאוד קשה לשלוט בו, ולמעשה כולם ראו את זה. הסובייטים ניסו, לא הצליחו. המשטר הקומוניסטי שם נופל ב-92, עולים הטליבן אחרי מלחמת אזרחים, גם הם לא שולטים בכל המדינה. האמריקאים אחרי 11 בספטמבר מפילים אותם. יש מלחמת אזרחים של 20 שנה, ועכשיו, כמו בסרט אימה שחוזר על עצמו, האמריקאים עוזבים והטליבן שוב משתלט על המדינה. עכשיו, תספר לנו קצת, פרופסור אורבך, ברשותך. כן, על העם האפגני. מי הם העם האפגני? מה... אנחנו יודעים שזה עם עתיק באופן יחסי גם לאזור שלנו, אבל מה סוג האוכלוסייה שנמצאת כרגע בגבולות אפגניסטן? קודם כל, אנחנו מניחים, אתה מניח שיש דבר כזה עם אפגני, זה קונספט מאוד חדש ומודרני. אפגניסטן בפועל היא מדינה מאוד שבטית. זה ערב רב של שבטים וחמולות וקבוצות מקומיות. הדבר היחיד שמאחד אותם זה דת האסלאם, גם זה לא תמיד. הם טורקמנים, פרופסור אורבך? יש סונים ויש שיעים, יש שבטי פשטו, ויש שבטים טאג'יקים, אוזבקים. יש שפות שונות באפגניסטן, חלקן טורקיות, חלקן פרסיות. באמת, זו אוכלוסייה מאוד מאוד מפולגת ומפורדת. היסטורית, אנחנו עוד פעם, מה שנקרא... חשים היום את הסכמי החלוקה של המזרח התיכון אי שם בתחילת המאה ה-20, איזושהי חלוקה שאין לה קשר באמת למבנה השבטי של האזור? הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, זה יותר גרוע מעיראק, אתה אומר, ומסוריה. הרבה יותר גרוע. בעיראק ובסוריה יש בסיס למדינה מודרני. בסיס רעוע, בסיס בעייתי, לפעמים התפרק, אבל הנה אנחנו רואים שעיראק לאט לאט חוזרת לעצמה, באופן רעוע ומקולקל, אבל חוזרת לעצמה. באפגניסטן יש הרבה פחות בסיס למדינה מאוחדת. הארץ הזאת הרבה יותר מפולגת מאשר המדינות שאנחנו מכירים פה, המזרח התיכון, בגלל זה למעשה אף שלטון מרכזי כמעט אף פעם לא הצליח לאחד אותה, ומדהים איך אנשים לא לומדים מההיסטוריה. אז לגבי הטליבן, לפחות אולי זה האור בקצה המנהרה, שעתידו של הטליבן ככובש פקיסטני או כזה או אחר, סופו יהיה כמו כל הכובשים הקודמים? הטליבן הוא לא כובש, הטליבן הוא כוח מקומי. הוא נעזר, הוא נתמך המון שנים בידי פקיסטן, תקופה מסוימת גם בידי ארצות הברית, בשנות ה-80, שנלחמו נגד הסובייטים, אבל זה כוח מקומי. בסופו של דבר, גם הפקיסטנים, שהיו הרבה זמן הפטרונים של הטליבן, יגלו שאף כוח זר לא יכול לשלוט באפגניסטן. הם לא, הטליבן לא יהיו ממשלת בובות פקיסטנית בשום פנים ואופן. זאת אומרת, יכול להיות והטליבן יהיה אותו כוח מרכזי שחסר לאפגניסטן עם כל הרעות החולות שלו, או שאין מה, מה שנקרא, לתפור איזה שהם סיפורים בסיפור הזה, בעניין הזה? הדבר המדהים הוא שבזמנו שהטליבן שלטו בשנות ה-90, הם גם לא הצליחו לשלוט בכל המדינה. היה אזור שנקרא אזור של הברית הצפונית, זה היה כוח אנטי-טליבן בצפון המדינה, ששלט על מחוזות שלמים שהטליבן אף פעם לא הצליח להשתלט עליהם. מה שקרה, שהכוחות שהתנגדו לטליבן בעקבות 20
70 שנה של סיוע אמריקאי, כל כך הושחתו, כל כך קולקלו, כל כך הפכו להיות תלויים בסיוע זר, שגם אזורים שהטליבן אף פעם לא הצליח לכבוש בעבר, נפלו לידיו כפרי בשל. התרומה האמריקאית לאפגניסטן היא לא אפס, היא תרומה שלילית. האויב של האויב שלך, מה שנקרא, או החבר שלי. לעולם, לעולם, לעולם אסור להתמכר לסיוע זר, וזה לקח מר, ממש לקח מר. על כמה אזרחים אנחנו מדברים בכל גבולות אפגניסטן? אני לא רוצה לומר סתם מספר, אין לי את המספרים, אין את המספרים איתי. שאלה שאפשר לבדוק את זה. עכשיו, פרופסור אורבך, תקן אותי אם אני טועה, זה בטח שונה במידה מסוימת, אבל אנחנו רואים תמונות עכשיו מבירת קבול על כך שבעצם זרזיפי המודרניזציה שהיו בעיר הבירה, שכאמור היא הייתה גם סוג של מובלעת בים טליבני, אנחנו רואים כאן את ההשתלטות האסלאמית הרדיקלית יותר, זאת אומרת, אנחנו הולכים לראות כאן סוג של מהפכה אסלאמית באפגניסטן, או שממילא האסלאם הוא החוט המקשר מכולם, וזה לא הולך להיות כל כך דרמטי כמו באיראן ב-79. התושבים של אפגניסטן הם מוסלמים שמרנים מאוד, גישה פרשנית שמרנית נוקשה של האסלאם, הפרשנית הטליבנית היא כמובן נוקשה יותר, אני לא יודע אם לגבי האנשים שחיים באזורי הכפר, אבל בטח יותר מאשר מקובל אצל האליטות של קבול, ואני צופה שיהיו הרבה מאוד פליטים שינסו לברוח, אותם אנשים שהחוקים הנוקשים של הטליבן, זקנים ונשים שאסור להם לצאת מהבית בלי אפוטרופוס, איסור מוחלט על מוזיקה ובידור וכדומה, לא מקובל עליהם, הם ינסו לברוח מאפגניסטן או שהם יסבלו מאוד מאוד מאוד. כן, והתורים, הפקקים הגדולים של הרכבים המנסים לצאת מאפגניסטן הם אולי העדות הטובה ביותר לחשש והאימה שנפלה על העיר הזאת, על עיר הבירה קבול. פרופסור דני אורבך, היסטוריון צבאי מהחוגים להיסטוריה ולימודי אסיה באוניברסיטה העברית, אני מאוד מודה לך על המידע המרתק הזה, תודה. תודה רבה. וזהו, בזה, בחדשות הלא נעימות האלה בכלל, אנחנו מסיימים את ערב טוב כנסת, נעדכן אתכם כפי שפתחנו את המהדורה שלנו, שהשריפה המשתוללת בפאתי ירושלים באזור בית מאיר, שורש, רמת רזיאל עדיין משתוללת, פינו את כל היישובים האלה שהזכרתי, כוחות הכיבוי נכנסים ללילה קשה ומורכב מאוד, עם שריפה שלא עושה איזה שהם תנועות לקראת סיום, אלא להפך לכך. אנחנו נעדכן אתכם גם בזה, בכל הפלטפורמות הדיגיטליות שלנו, בפייסבוק ובטוויטר, אנחנו בטלגרם ובאינסטגרם, כל העת, שמרו על עצמכם, על בריאותכם, לכו להתחסן אם לא עשיתם את זה, במנה השלישית או הראשונה אפילו, אם יש לכם את האפשרות ולא עשיתם את זה, זה פשוט מציל את החיים של כולנו. תודה רבה, להתראות, ערב טוב.